ברוכים הבאים לעוד סרטון. אנחנו כל כך קרובים להשיג היום האגדי, אז בואו נעשה משחק אחד. אם נהיה מקום ראשון אנחנו משיגים אגדי, ואם נצטרך באגדי דמות, וואי זה מטורף, כי גם באגדים לא תמיד מציעים דמויות ודברים כאלו, אז אם נמצא אגדי זה יהיה ממש טוב ויעזור לנו גם. אז let's go, צריך לשחק. וגם רציתי להגיד לכם, מי שלא ראה את הסרטון הקודם שעשיתי, שילך לראות אותו. וגם שתדעו, אני עושה סרטונים קצרים, כי בכם לא יודעת לעשות סרטונים כמו של לינדגם ודברים כאלו. למשל בבוליה הוא יודע ואני לא, כאילו סרטונים ארוכים, סרטונים משהו שאני לא יודע עכשיו לעשות. אז בגלל שאני לא יודע לעשות, אני לא עושה את זה. וגם שתדעו, אני כל כך קרוב לנו. יש ארמן קבוצות גם עכשיו, אז צריך שזו קבוצה אחת תנצח, שזה יהיה אולי אנחנו, אולי קבוצה אחרת. אבל חשוב שזה יהיה אנחנו, כי אני רוצה לפתוח את האגדי היום בסרטון הזה, לא עוד 5 שנים. אז הנה חברים, הרגתי עוד מישהו, שזה כבר פואנטה טובה להתחלת הסרטון. סתם לא להתחלת הסרטון, אלא כמעט התחלת הסרטון. אז יאללה, צריך להשיג היום את האגדי. יש 3 קבוצות, זה לא הרבה. יש כאן מישהו חברים, אני לא רציתי עכשיו לעשות טריקים, כי אני יודע שאפשר בקלות עכשיו לפסל כאן. לא חברים, הצלחתי חברים, הייתי כל כך קרוב למות, אבל בסוף לא נהרגתי בכלל. או לא, הוא נהרג. וואי, 2-2 חברים, חייב לנצח את זה. אם אנחנו לא מנצחים, חבל, כי צריך לנצח את המשחק הזה, כי זה משחק מאוד חשוב לנצח אותו. אז נקווה לטוב באמת. חברים, לא, אמן היא לא תמות. לא, חברים. אם אנחנו משיגים את זה, יש חברים, ניצחנו. let's go, מוכנים לפתוח את האגדי? בואו נראה. מוכנים לפתוח את האגדי. ואנחנו פותחים את האגדי. ועוד 3